אי שם, בכפרים הנידחים של הסוואנה שבאזור השרון, נולדו להם זוג גורי אדם, האחד רומני והשנייה סניגלית. סתם, נו, היא בטח גרמניה או משהו. בואו נתקדם. איתי נולד בכפר נידח למשפחה של אמא אחת ושלושה זכרים. באופן קוזמי, לא רחוק משם, בכפר נידח אף יותר, נולדה לה עדי. למשפחה של אבא אחת ושלושה זכרות. כמו כל גור צעיר, נאלצו איתי ועדי לפתח מנגנוני הישרדות משוכללים. בשל הרעב שפקד את כפרו הנידח, איתי פיתח יכולות פילוח מהמתקדמות שתועדו בטבע. עדי לעומתו, הצליחה לשמור על עצמה בטבע על ידי להיות אפרוח. Bring that ass back like a boom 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 boom. עדי ואיתי הכירו בכיתה ח'2, הפכו להיות חברים טובים ודיוס מיו. בגיל 14 הגיעה הנשיקה הדרמטית ששינתה את הכל. אבל כמו בכל סיפור אהבה, העלילה מסתבכת. עדי עזבה את תיכון חוף השרון וערכה אל התיכון המתחרה, היובל. הזוגיות הלוהטת המשיכה גם כשהשניים התגייסו לצבא. אבל העלילה הוסיפה להסתבך כשעדי השתחררה לפני איתי. היא פרסה כנפיה והתעופפה לצד השני של העולם להסתובב עם חתיכים, בזמן שאיתי אסף בארץ חתיכות. של מטוסים. ועכשיו, נעבור לידיעה שהרעידת הביצה. כבר מספר חודשים שהעולם שואל את עצמו, איפה עדי תלם? המקורות שלנו מספרים שעדי תלם נמצאת במלבורן, מנצלת זקנות מקומטות, ובעקבות התמוטטות געגועים, קעקעה את פניו של בחיר ליבה איתי על גבה. עדי בתגובה, אין לי מושג, אף פעם לא ראיתי אותו על הגב שלי. היא ידיעה שנכנסה זהה תה למערכת שלנו, עדי מזמן עזבה את אוסטרליה, וכיום היא עוסקת כמיסיונרית בארצות הברית עם איתי. ממקור סותר, נמסר כי השניים עברו ליעד אקזוטי במרכז אמריקה, שם עדי נצפתה מתרועת עם עצלנים. משם החליטו השניים לעבור ליעד אקזוטי אף יותר. רעננה. השניים אימצו חתול בשם צ'סר. צ'סר? צ'סר? בעקבות החלל העצום שהשאיר מאחוריו החתול, החבר, האח, צ'סר, החליטו השניים להשאיר את רעננה מאחור ולעבור לעיר התוססת, האיקונית, רמת גן. A.K.A. יעני תל אביב. שם הקימו בית יהודי בארץ ישראל ואימצו פסטו. A.K.A. צ'סר 2.0. Bring that ass back like a boom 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 boom. עדי הלכה לעבוד בפייבר, פלטפורמה שמחברת בין אנשים. ואיתי הלך לעבוד בכסף. פייסבוק. מטה. אבל איתי ועדי, בואו ניקח שנייה של רצינות. מפה לשם חלפו להן 11 שנים, ואחרי קמצוץ של לחץ מתון, סוף סוף אתם מתחתנים. מוקפים במשפחה ובחברים, שמאחלים לכם שתמיד תישארו מאושרים, בריאים ושמחים. וכמובן שתזכו לבנים זכרים. או בנות, אנחנו ג'נדר פלואיד. אוהבים החברים.